הוא מכיר את כולם, אבל הוא לא מפגר, הוא בסך הכל מפגר בגוף עם כיסא גלגלים. האחים אוריחי בן 23 ומלי בת 25 נחים ומעותקים לכיסאות גלגלים. שניהם מתמודדים עם שיתוק מוחין. לעבור את היום יום זה לנהל קרב אחר קרב במלחמה של החיים. ולזה נוסף עכשיו עוד מאבק. עד היום הם היו במסגרת בחוק חינוך חובה, שזה עד גיל 21. ברגע שמסיימים את חוק חינוך חובה כאילו בגיל 21, כל ילדי ה-CP עבודים. בסוף אומרים לי לא, אז הוא מפגר. אחרי גיל 21, בגלל שאין מקום, אין מרכז יום, אז תפכי אותו למפגר ואז אנחנו נכניס אותך למרכז. בלי מסגרת, זה בלתי אפשרי. זה לא חיים, לא לילדים, לא להורים, לא למשפחה. לא אוכל, כסף, גם לא רחמים. בסך הכל צדק מבקשת אימא של השניים. עכשיו משהחגים הסתיימו, צוק איתן מאחורינו, וכבר אין תירוצים לדחיות של מסגרת ראויה לילדיה, כזו שמתמחה בנחות גופנית ולא בפיגור שכלי. הם ילדים פשוט אמיתיים משאר הנכים, הם איתיים, אבל הם מבינים טוב, קשה להם לדבר, אי אפשר לבוא לזרוק אותם. הם מסגרת של ילדים מפגרים, כי הם לא מפגרים. מי שנכה ב-CP הוא נפגע מזה שהוא מעורבב עם ילדים עם פיגור. והם מתחילים לזעוק את הזעקה שלהם, אז הם גם עושים את מה שהם עושים. גם הם עושים, הנכים גם עושים. מה זה אומר? הבעות פנים, צעקות, הם משתנים. שינוי, זה פתאום לא אותו נכה שאתה מכיר אותו. הם בבית. הם עצבנים, הם בוכים, הם צועקים, הם משתגעים עם עצמם. שוב סיפור קטן, שבמקרה הוא מנת חלקה של עיריית אשקלון. אבל העלילה הזו מלמדת לא מעט על קהות החושים בחברה הישראלית, שפורצת בכל פעם שיאים חדשים. אמרו לי שיפתחו מרכז יום, ובינתיים המרכז יום הזה לא נפתח. ונאלצתי להכניס את הילדים שלי למסגרת עם הפיגור להקים. בו בזמן שהם לא שייכים להקים. אמרו לי אוטוטו, אוטוטו, שזה כבר עבר שנתיים. אז הבנתי שזה עבודה בעיניים, ולסתום פיות ולסגור עיניים, להמשיך עם העוול הזה, ולשאיר אותם שם. החלטתי להוציא אותם ולא להחזיר אותם לשם. שים הרווח משלימה עם גואלה, מה שמחזק אותה במאבקה נגד האטימות הממסדית. את הילדים שלי, לא הכנסתי אותם לפסיכולוג, ולא נתנתי לו לחתום עליהם, כי מפגרים. כי הם בשבילי נולדו CP והם נשארו CP.